שלום לכולם, כאן דקלה מור. היום אני רוצה להראות לכם איך מעלים סרטון שלכם לדף הפייסבוק שלכם. אז הנה אתם רואים פה את הדף העסקי שלי. אני נכנסת לסטטוס הקרוב שיש לי למלא. אני קצת אגלול למעלה. אני לוחצת על תמונה או סרטון, ואז נפתח העלי תמונות או סרטון. לוחצת על זה, נגיד הסרטון הזה, MP4, הסיומת של הקובץ, זה מראה שזה סרטון. אני מקליקה פעמיים, ואז הם רואים שיש פה סימן של סרטון. עכשיו פה, כשפייסבוק כותבים שאני אספר משהו על הסרטון, אני יכולה לכתוב מה שאני רוצה. אז אני אכתוב כאן פרט של נוסטלגיה, זיכרונות מהעבר, משה חרלופסקי מראיין אותי בתחילת הדרך, ואני אלחץ על פרסום. ברגע שאני לוחצת על פרסום, אתם רואים שפייסבוק מתחיל לעבוד ולהעלות את הסרטון שלי. כמו שאתם רואים, הסרטון כבר עלה ועכשיו פייסבוק נותן לי הודעה. הסרטון שלך עובר ריבוד כעת, נשלח לך התראה כשיהיה מוכן לצפייה. אז הנה, עצרתי את הסרטון שלנו, חיכיתי עד שהסרטון, לדוגמה, יעלה לפייסבוק, הוא עלה לפייסבוק. אז אני יכולה לערוך את מה שכתבתי, אני יכולה לכתוב פה עם מי הייתי, אז בואו ננסה לתייג את משה חרלופסקי. הנה משה חרלופסקי, בואו נתייג אותו. חנו צולם, 19 לאפריל, הוסיף שעה, אין צורך, העריכה בוצעה. אני לוחצת על העריכה בוצעה, וזהו, הכל מוכן וגמור. אז אני דקלה מור, אני מקווה שהסרטון הזה הועיל לכם ולמדתם איך להעלות סרטון לפייסבוק, פשוט וקל. להתראות.